שבת שלום, פרשת תולדות, המסתורין של הפרשה הזו. מדוע יצחק רוצה לברך את עשיו? הלא התורה מעידה שעשיו הוא איש צעיד איש שדה, ויעקב הוא צדיק, אשתם יושב אוהלים. מה הבחירה הזאת? ומדוע יעקב, כדי לקבל את הברכה, צריך להרים על אבא שלו? והתשובה היא פשוטה, שיש שני מימדים באדם. המימד הראשון זה לדאוג לצרכים הבסיסיים. צריך אוכל, צריך עבודה, צריך צבא, צריך כלכלה. ויש מימד נוסף, המימד הרוחני. יעקב היה יושב אוהלים, לומד תורה מאוד מאוד יפה, אבל אם זה לא מביאים לחם הביתה, ואם זה לא בונים בנינה ולא בונים כלכלה. ועל כן אמר יצחק בליבו, עשיו יהיה ראש ממשלה ויעקב יהיה רב ראשי. הרבקה ידעה שעשיו הוא יהרוג את יעקב, לא יקשיב לו, שיעקב לא יוכל להשפיע בשום אופן. אז היא אמרה ליעקב, כדי שתקבל את הברכה, אתה צריך להוסיף לך מימד נוסף. לכן תלבש בגדי עשיו החמודות, הם בגדים חמודות, כי עבודה והכלכלה והביטחון הם חשובים. ואז היא לך שני המימדים, וזה מה שיצחק אמר, הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו, ואז מרח אותו. שבת שלום לכולם.